תאמין ביכולות שלך. תהיה, אפילו אתה צריך להיות לפעמים אנוכי. תדאג לעצמך. אם אין אני למי לי. מה זה אם אין אני למי? זה אנוכיות. אתה אנוכי, כן. לא תדאג למצוות, לא יהיה לך. לא תדאג לעולם הבא שלך, לא יהיה לך. אתה חייב להיות עז פנים בדבר הזה. לא לוותר על שום מצווה. כי הרבה דברים בדרך, בגלל בושה אתה תימנע. קח דוגמה, אדם בעבודה. יש מסביבו מלא אנשים לא דתיים. הוא פתאום צריך לברך ברכת המזון. בדרך כלל הבית הוא אומר ברכת המזון, מילה במילה, מתוך ספר. פה הוא עושה ככה. שם מסכה, עכשיו בקורונה זה קל. אז הוא לא מחבק ידיים, עושה ככה, כאילו הוא חולם. אנשים חושבים שהוא נח. קח את הסידור, זה כמו בבית. כנוב, יגרו שאני אתפלל, ברכת ברכת המזון, חושב שאני משוגע. אתה מתבייש בקדוש ברוך הוא? לא הבנתי. ראית פעם ערבי שבא לעבוד אצלך בבית לעשות לך קרמיקה, ריצוף או אינסטלציה? פתאום אתה רואה אותו קם, מנהל את האבק, מביא קרטון, שוטף את הרגליים, מה אתה עושה? תבלל. מה? תבלל. אתה רוצה מניין? תבין, הוא רבי חנניה קשה אולי. הוא לא עושה חשבון אף אחד, הוא יורד על הברכיים ועולה בתוך הבית שלך. אנחנו ממי מתביישים? יהודים? ובתוך הבית של יהודי, הוא שם מתפלל, לא מעניין אותו. תהיה דתי, תהיה יהודי חילוני, תהיה תאיסט, תהיה מדרוביסט, תהיה מה שאתה רוצה, הוא מתפלל לך, לא עושה חשבון. באמצע הרחוב, באמצע... רבותיי, מה? ערבי לא... אתה מתבייש? במי? בבורא? אני אומר לכם את האמת, אחד המחזות שאני נהנה לראות אותם. כן, אני לא נהנה שזה קורה, כן, כי תכלס, יהודי צריך מסכן לזכות להתפלל במניין, אבל השם יתברך עושה את זה בכוונה תחילה. אז אף אחד לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה. אתה רואה באמצע הדרך לפעמים היה פקק, אז כן, יהודי תכנן לבוא הביתה כמו כל יום, הוא יודע בבית, הוא מגיע בשעה 4. אז יש לו מניין קבוע. פתאום נהיה פקק, והשעון זז, הוא רואה שאין לו מניין למנחה, הלך לו התפילה. לא רק אין לו מניין, לא גמעט עובר הזמן. הוא עוצר בצד הדרך, ואתה רואה פתאום פה ליד נחלים, הוא על כביש 6, אוטו בצד, ויהודי עומד, כאלה 18. אני אומר לכם, זה אחד המחזות שאני רואה אותם, ואני... יש דבר שמולד. תראה מה זה, מי קיים לך ישראל, תראה, כולם עוברים עם האוטו, זה כמו לראות חנוכה פרסומי נשאר. יש אלוקים. יש מישהו מבחריז פה, אומר, יש אלוקים. יש אלוקים, חבר'ה, יש בעל הבית. יש מנהיג לבירה, יש דין ויש דיין. תדעו לכם, יש כאן בעל הבית. הוא מתפלל! הוא לא עושה חשבון לאף אחד, לא לנוסעים ולא לעוברים ולא לשבים, ולא מעניין אותו מאף אחד.